בלילה נדדה שנת היהודים, נארזו חפצים לבנים, כלי מיטה, צרכי אוכל, והוסעו לתוך הבונקרים. רבה והמונית הייתה תנועה באותו ליל ירח. כמותה לא ראו מזמן, אף ביום. זה היה בדיוק ערב פסח, 1943, וסידרנו בבית הכל בשביל פסח. היה לנו אפילו מצות. את המיטות סידרנו, והיה גר אצלנו, השוטר, שהיה בא תמיד להודיע לנו מה יהיה. ובאותו יום הוא אמר לנו, שתדעו לכם, הגטו מסביב מוקף באוקראינים, ולא יהיה טוב הלילה הזה. אז לקחנו את כל הדברים וירדנו. בשביל מה לחכות למה שיהיה? לקחנו את כל מה שעוד היה לנו בבית, אוכל, סמיכות, וירדנו לבונקר וחיכינו. ב-19 באפריל 1943, ערב פסח תש"ג, נכנסו הגרמנים אל הגטו. כוסות היין על השולחן, האדמומיות שבהן, שבה והזכירה את דם היהודים שהושמדו ביום שנכנס החג. האגדה נאמרה לכל יריות והתפוצצויות שבקעו ועלו זו אחר זו כל אותו לילה בגטו. שני חיילים תופסים את הבחורה וזורקים אותה ללהבות. האמא בצעקה האחרונה נופלת. הבחורה הופכת ללפיד אש, ואני מכריחה את עצמי לעמוד, להסתכל, לזכור ולא לשכוח. את יתר האנשים הם הרגו במקום, אבל זה לא היה נורא כל כך, כמו לראות את לפיד האש של אותה בחורה משתקף בעיניים של האמא. אחר כך בלילות לא יכולתי להפסיק לחשוב מאיפה יש להם את הכוח לאכזריות הזאת.